היי, אני אדי, והיום אני הולך לזכור את המכשיר הסוביד אינגבירד ISV300W, שהוא בעצם הדור הרביעי של מכשיר הסוביד מבית אינגבירד. אז קודם כל גילוי נאות, על המכשיר הזה אני לא שלמתי, אלא אינגבירד שלחו לי אותו לסקירה, וכמובן שאני דואג לסקירה אובייקטיבית לחלוטין, ואף אחד לא שולט על התוכן שלי, אבל הם לא שלחו רק את המכשיר הזה, הם גם שלחו לי עוד שני מכשירים נוספים בשבילכם, בשביל כל מי שעוקב אחרי הבלוג, ולכן עקבו אחרי הערוץ, אחרי גם ערוץ האינסטגרם, כי כנראה שם אני אפרסם giveaway במיוחד לכם, אבל זה לא הכל, לא רק המכשירים האלה. מכונת ואקום שגם היא תעבור סקירה, ויש לי עוד גם מתחומים, ולכן חשוב לעקוב אחרי ערוץ היוטיוב, אחרי ערוץ האינסטגרם, כי כנראה בסמיכות גבוהה לסקירה הזאת אני גם אפרסם את ה-giveaway. אז מה יש לנו בתוך הקופסה עצמה? קודם כל יש לנו כאן את המדריך למשתמש. אוקיי, יש פה גם קישור להורדת התוכנה שלהם. בואו נראה מה יש בפנים. אוקיי. זה נראה שמדגם לדגם הם כל הזמן משפרים את איכות הבנייה, כי כאן המכשיר מרגיש הרבה יותר טוב, יותר מסיבי, ואני כבר רואה יתרון על פני הדגמים האחרים, שכאן אין לי כבר את הפלסטיק הזה שכל פעם נתלש לניקוי, אלא כל האזור הזה הוא מתכת. אפשר כמובן לפרק, לנקות בנפרד. כאן אפשר לראות כבר את החיישן של החום, את המעברר שמייצר סירקולציה, די סטנדרטי לכל המכשירים האלה. זהו. שימו לב שכל המכשירים האלה שמגיעים מסין או מאירופה, הם מגיעים עם מה שנקרא הערקה נקבית. כלומר, לארץ אנחנו צריכים לייצר כאן הערקה. למה הערקה חשובה? תחשבו שאם יש לנו פה איזושהי בעיה, תקלה טכנית, אנחנו לא רוצים להתחשמל, ולכן צריך לקנות הערקה, ואתם יכולים לקנות או מתאם בעל תו תקן שמתלבש ואי אפשר לנתק אותו יותר, או מחליפים עם בן אדם מוסמך את התקע עם הערקה. אז מה אפשר לראות עם המכשיר הזה? קודם כל הם שינו מ-101 ל-300. 101 זה הדור השלישי, זה הדור הרביעי. הם שינו את התצוגה עצמה, את צורת העבודה עם המכשיר, כלומר ב-101 הייתה גלגלת, וכאן היא נעלמה, והסיבה כנראה קשורה לכך שהמכשיר הזה סוף סוף תומך בעמידות לעדים, כלומר IPX7, ולכן הם חזרו חזרה להשתמש בעצם בפאנל עם בעצם לחצני מגע. מה עוד אנחנו יודעים על המכשיר הזה? המכשיר הזה מגיע עם אותה עוצמה של 1000 ואט, הוא מגיע עם אותה קיבולת עד 15 ליטרים, הוא מגיע גם עם אותו טווח טמפרטורה של 0 עד 90, כלומר הוא כמעט זהה למכשירים הקודמים. אז אלה כל דגמי הסוביד של אינגבירד, זה בעצם ה-100, 200, 101 ו-300, ותשימו לב שכל פעם המגמה היא לייצר מכשיר יותר ויותר קומפקטי, שזה מעולה, זה מבורך. כי זה למשל, בהתחלה שפתחתי אותו באמת ראיתי שהוא עצום. הקליפס חזר להיות אותו הקליפס כמו במכשירים הקודמים, כי פה הקליפס היה רופף, כמו שאמרתי בסקירה עצמה, הוא בהחלט גם נשבר. אז בעצם מה ההבדלים העיקריים בין כל הדגמים האלה? ה-300 מגיע עם עמידות לעדים, כאן אין לנו כבר את הפלסטיק הזה, כמו ב-101. כאן גם משווקת איזושהי תוכנית של תזמון פונקציה עתידית, אז את זה גם צריך לבדוק. אבל מעבר לזה הם זהים מבחינה טכנית, אותה עוצמה, אותה קיבולת, אותו טווח טמפרטורה, ולכן יהיה חשוב לבדוק במשך חודש ימים איך המכשיר הזה מתפקד. גם בטמפרטורות גבוהות, גם עם עדים, וגם כמובן מבחינת הרעש, וכמובן תוכלו למצוא קישור לרכישה גם בבלוג וגם בתחתית הסרטון. אז לפני השימוש הראשוני, כמו שאמרתי, קודם כל בטיחות מעל הכל. תשימו לב פה, יש לכם מתאם בעל תו תקן. אנחנו לוקחים את המתאם ופשוט מכניסים פנימה עד שיש נעילה, וזהו, זה לא יוצא יותר והוא נשאר קבוע, וזה מה שמקנה לנו הערקה. עכשיו אפשר להכניס למים. הגיע הזמן לצלול למים. מכניסים את המכשיר למיכל מלא במים, דואגים שהמיכל יושב על מבודד כלשהו, ומחברים את המכשיר לשקע חשמל. החיבור לאפליקציה נעשה בצורה מאוד קלה ומהירה. ברגע שמדליקים את האפליקציה, המכשיר מופיע כהתקן חדש. לוחצים על כפתור ההוספה, מיד תתבקשו לבחור את הרשת הביתית שלכם שעובדת על 2.4 GHz. הזינו את הסיסמה וחכו להודעה על התחברות מוצלחת. ומעכשיו ניתן לשלוט במכשיר בכל מקום, אפילו מחוץ לבית. האפליקציה גם תומכת במקביל במספר רב של מכשירים, כמו שניתן
לכם לראות כאן ברשימה, יש לי פה מספר מכשירי סו ויד ומספר מתחומים מלאכותיים. ממשק אפליקציה אינטואיטיבי עם שקיפות מלאה לכל נתוני הבישול. במסך הראשי מוצגים טמפרטורת המים הנוכחית, טמפרטורת היעד, ובין היתר טיימר לספירה לאחור אם מופעל, וניתן לשנות באופן עצמאי את הטמפרטורה בהפרשים של 0.1 מעלות. בהגדרות אפשר למצוא אפשרויות לכיול המכשיר, ומעבר בין צלזיוס לפרנהייט, וגם אופציה לעדכון קושחה. האפליקציה גם כוללת מתכונים מובנים המחולקים לפי סוג מזון, ואפשרות להוסיף קטגוריות חדשות ומתכונים מותאמים אישית. למרות שהאפליקציה מגיעה עם רשימת מתכונים מובנים, הם לוקים מאוד בחסר, כאשר רק מציינים טמפרטורה בזמן, אבל ללא התייחסות לעובי ומשקל, המרקם שמקבלים בתוצאה הסופית, וללא הדרכה שלב אחר שלב. כאן אני לא מודאג כי הגעתם לבלוג שמכיל את כל המתכונים הנגישים והמפורטים, שלעברו אתכם שלב אחר שלב עד לתוצאה המושלמת. מלבד השליטה דרך הסמארטפון, לדגם כמובן יש לוח בקרה ידני בחלקו העליון. הלוח מורכב ממסך LCD וארבעה כפתורי מגע. בהתחלה הממשק הזה אולי עשוי לבלבל את המשתמש, בגלל השימוש ידני הכרוך בלחיצות קצרות או ארוכות הנדרשות כדי לעבור בין ההגדרות השונות, אבל לאחר שמציצים בהוראות ומתרגלים, השימוש די פשוט. המסך עצמו בהיר וחד, אך התצוגה הבסיסית היא נתוני בישול של טמפרטורת היעד, טמפרטורת המים הנוכחית, זמן, ולצידם אייקונים קטנים למצב חימום, המתנה או חוסר מים. חוויית המשתמש ידנית היא פשוטה וברורה. כל הפעולות הבסיסיות ניתנות לביצוע בלי טלפון. עם זאת, משתמש שמגיע מדגם 101 צריך לוותר לפינוק של כפתור החוגה והמסך הצבעוני האינפורמטיבי. אותם אלמנטים ויזואליים נוחים הוחלפו בממשק מינימליסטי יותר ב-300, בעיקר כדי להקנות את העמידות לעדים. עכשיו שלמדנו איך לתפעל את המכשיר, הגיע הזמן להכניס את המכשיר למבחן אינטנסיבי של חודש ימים. לאחר בישולים רבים, כולל כאלו שנמשכו יותר מ-24 שעות ובטמפרטורות של 85 מעלות, אפשר לקבוע שהדגם ה-300 מתפקד באמינות גבוהה. הוא שומר על טמפרטורה אחידה ומדויקת לאורך כל הדרך. ה-300 מגיע עם תקן IPX7, העמיד לעדים, מצליח לעבוד בבישול ארוך ובטמפרטורה גבוהה ללא שום בעיה, גם בהצטברות עדים על גוף החימום, והמכשיר שמר על פעולה רציפה. הקיבולת המקסימלית המוצעת של המכשיר היא 15 ליטרים, כמו בכל דגמי האינגבירד, ועדיין המכשיר הצליח לחמם את המים ולבשל בקיבולת גדולה יותר עד 20 ליטרים, בשימוש עם מכסה במבחן ביתי. אם כי זמן ההגעה של הטמפרטורה מתארך משמעותית. קיבולת זו חשובה לבישול של נתחים שלמים וארוכים כמו כתף, שוקטלה, בריסקט, אסד או קשתית, ושימוש במכלים מבודדים היטב ובמכסים יכול להגדיל משמעותית את הקיבולת המקסימלית. מבחינת זמני חימום המים אין כאן שום שינוי, ועל פניו אפשר להניח שמדובר על אותו מנוע שלא עבר שום חידוש, ולכן זמני החימום זהים לדגם הקודם 101. לחימום של 10 ליטרים מ-25 מעלות עד 55 לקח כ-21 דקות, ומ-25 עד 82 מעלות לקח כ-53 דקות. אפשר לצמצם את הזמן הזה על ידי הוספת מים רותחים. דגם 300 ממשיך את עוצמת הרעש הנמוכה להפליא המאפיינת את דגמי ה-100 ו-200, ומצליח לעבוד בעוצמה שכמעט ולא מורגשת, מתחת ל-20 דציבלים. בעלי מכשיר הנובה ישימו לב להבדל לעוצמת הרעש, שכן מכשירי הנובה רועשים יותר. המכשיר מגיע עם פונקציית תזמון עתידי, אבל בבדיקה זריזה מדובר בסך הכל בתזמון של הטיימר, כאשר הבישול יתחיל באופן מיידי ברגע הפעלת התוכנית, והזמן העתידי יהווה כתוספת לזמן בישול המקורי. באותה המידה היה אפשר פשוט להאריך את הטיימר מראש. אני כן רוצה לציין את אחד החסרונות בעיניי של המכשיר, שנוגע לבטיחות מזון. בכל סקירה אני קודם כל בודק האם המכשיר מפסיק לעבוד כשהטיימר נגמר. מכיוון שזאת סוגיית בטיחות מזון, עבור מי שמתכנן להשאיר את האוכל במים גם לאחר שהזמן שהוגדר יסתיים. דגם ה-300, בדומה לדגם 200 ו-101 שקדמו לו, כן תוכנת להפסיק את העבודה בסיום הטיימר. אולי ההנחה של מהנדסי אינגבירד הייתה שפשוט זה מיועד למנוע בישול יתר, אבל בסו ויד זה לא המצב, ואני תמיד חוזר על אותו סלוגן, בסו ויד you cannot overcook it. מכיוון שהטמפרטורה תמיד נשארת זהה, ולכן מידת העשייה תישמר והמזון פשוט ימשיך להתרכך. חייבים להבין שיש לכך השלכות שליליות על בטיחות מזון. אם אינכם נמצאים ליד מכשיר בזמן שזה קרה, והאוכל נשאר במים הולך ומתקרר, הוא עלול לשהות מעל לזמן המותר בטווח הטמפרטורה המסוכנת. מה שיגביר את הסיכוי לחיידקים מאוד מסוכנים לגוף האדם, ובין היתר כאלה שמתפתחים בוואקום. בשביל לפתור את הסוגיה הזאת, אתם יכולים לכוון את הטיימר להרבה יותר זמן, אפילו 90 שעות, ואז לכבות עצמאית. האפליקציה והמכשיר מספקים מטרות מידע חשובות, כמו הגעה לטמפרטורת היעד, סיום בישול, וגם מטרות אזהרה שגרמו למכשיר להפסיק, כמו מפלס מים נמוך מדי. בעזרת חיבור לווי-פיי, המכשיר מאפשר לנטר לאורך כל התהליך הבישול גם מחוץ לבית. זהו יתרון לאינגבירד, בעוד שחברות אחרות כמו הנובה מפסיקים לספק התראות אלו למשתמשים חדשים ומתחילים לגבות על זה כסף. בשורה התחתונה, דגם ה-300 הוא מכשיר סו ויד איכותי שמציע שילוב מרשים של תכונות וביצועים במחיר תחרותי. כמו שאתם רואים כאן בסרטון, הצגתי לכם את התוצאות שבישלתי עם המכשיר הזה, וכולם באמת יצאו אחד על אחד כמו המכשירים היקרים יותר.
הוא מאוד מתאים לחובבי הבישול הביתי שרוצים להיכנס לעולם הסוביד מבלי לשלם הון על מותגים יוקרתיים. גם משתמשים מנוסים ייהנו ממנו כמכשיר גיבוי או כשדרוג למכשירים אשר רגישים לעדים. הודות לתקן IPX7 המכשיר מאפשר בישולים ארוכים בטמפרטורות גבוהות מבלי להתפשר על אמינות, בדומה לדגמים מתקדמים ויקרים יותר. הדגם הזה מקבל ממני המלצה חמה, הוא מדויק, שקט ונוח להפליא, וכל זה במחיר מאוד נגיש. למתחילים זאת נקודת פתיחה מצוינת. עבור משתמשי אינקבירד הקיימים לא מדובר בקפיצת מדרגה טכנולוגית מהותית, אך כן בדילמה ברורה. דגם ה-100 יתאים למי שמעדיף שהמכשיר לא יפסיק לפעול בסיום הטיימר. בעוד ה-300 עדיף למי שמבשל לאורך זמן בטמפרטורות גבוהות ומחפש עמידות גבוהה יותר למים ולעדים. אז זאת הייתה הסקירה על מכשיר ISV300W, הדור הרביעי של מכשירי סוביד של אינקבירד. מקווה מאוד שהסקירה הזאת באמת גרמה לכם להחליט איזה מכשיר טוב עבורכם, וכמובן שבערוץ היוטיוב ובבלוג תוכלו למצוא את כל הסקירות הקודמות של מכשירי אינקבירד והנובה. וכמו שאמרתי, מחכים לכם כמה מכשירי סוביד במכונת ואקום בהגרלה שצריכה לצאת בסמוך לסקירה עצמה. כמובן מי שרשום כבר לערוץ יקבל את ההתראה הזאת, אז אני ממליץ לכולם להירשם לערוץ, לעשות לייק ולעקוב אחרי העדכונים הבאים. זהו, נתראה בסקירה הבאה.